עכשיו. מי שברך אבות אבות משה ואהרן יצחק ויעקב משה ואהרן יוסף דוד ושלמה. הוא יברך את ניסן כהן ומשפחתו, מאיר כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמילו ומשפחתו, מרדכי שבת ומשפחתו, יחזקאל שמעון ומשפחתו, ברק זבולון ומשפחתו, חיים ברג'ל ומשפחתו, שלמה עמר ומשפחתו, עמי חדד ומשפחתו, נחום כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו, גילי דוסאי ומשפחתו, שניר כהן ומשפחתו, קדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבם לטובה ולברכה, כל אשר יפנו יסכילו, וכל אשר יעשו יצליחו, קיים במקרא שכתוב עם הלכך אדוני וישמרך, ויאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, קיימו בהם כל ברכות התורה כפשטם וכן מדרשם. ואתה תצווה, פרשת השבוע, ואתה, וב מוסיף על עניין ראשון, ואתה תצווה את בני ישראל. למה? משה רבנו ציווה את האנשים להביא נדבות למשכן, והם הביאו את הנדבות. למשה רבנו לא נשאר מה להביא. גם אבני השוהם ואבני המילואים, שהנשיאים הביאו את אבני השוהם, גם זה נגמר. הנשיאים הביאו, אמרו בהתחלה, רצו להיות כאלה לארג'ים. שיתנו, מה כבר יכולים לתת? יתנו, אנחנו אחר כך באים להשלים את הכל. אבל הם לא ידעו שעם ישראל חרוצים, וכמעט נתנו את הכל. בשנייה האחרונה כבר הביאו את אבני השוהם ואבני המילואים. אז משה, גם זה לא היה לו מה להביא. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, ואתה תצווה את בני ישראל. גדול המעשה יותר מן העושה. אתה, בעצם הציווי שלך, אתה גדול יותר מהם, ואתה תצווה את בני ישראל. וההשתתפות שלך בנתינה, בנדבת המשכן, זה מה שאתה מצווה כל אחד ואחד, מה הוא עושה. אתה תעשה ככה, אתה תעשה ככה. הדבר המעניין, שבהמשך הפרשה רואים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה תיקח את אהרון ואת בניו, ובהמשך, בעליות המתקדמות יותר, אז כתוב ש... וזה הדבר אשר תעשה להם לקדש אותם. לקח פר בן בקר ולחם מצות, ואת אהרון ואת בניו, מישהו שם לב לזה? ואת אהרון ואת בניו תקריב אל פתח אוהל מועד, ורחצת אותם במים. זאת אומרת שמשה רבנו צריך לקחת את אהרון ואת בניו ולהטביל אותם. ואת בניו תקריב, וילבשתם כותונות. משה, האם כל גדלותו? משה, איש האלוקים. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה תהיה כמו איזה אחד שעובד בחנות חליפות. תלביש לאהרון, לא רק לאהרון אח שלך הגדול. גם לבנים שלו, נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר, הם יכולים להיות ילדים שלי. אתה, אני עובדתי בשתי לוחות הברית. אני נתתי את התורה לכל עם ישראל. כן, אתה. תלך עם שמן המשחה, תזה עליו, תרים אותו, תביש לו, תסגור את הרוחסן, נדע מה, מצנפות, מגבעות, איך זה? אומר אור החיים הקדוש, כאן הקדוש ברוך הוא נתן תשובה ושכר פיות כל המקטרגים. עוד כמה פרשיות, אז יקומו קורח, ועדת מרעהו, וכל אלה אומרים לו למשה, זה, מה כי תסתרך עלינו גם תסתרך, כל זה אתה... לקחת לעצמך מלוכה, לאהרון לקחת את הכהונה, כל מי שקרוב לצלחת אתה מפרגן לו. זה לא מהשם, זה אתה החלטת לעצמך. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אתה תיקח את אהרון ורחצת אותם במים, ותעשה את כל הסוגים של... זה דברים שהעבד עושה לאדון, ואתה תעשה את זה לאהרון ובניו. יקום מישהו ויגיד, משה עשה את זה מדעתו? ייתכן שמשה עשה את זה מדעתו? צריך להיות טיפש בשביל להגיד כזה דבר. אני עשיתי את זה מדעתי. אני מדעתי אלך וישרת אותו. הכל זה על פי ציווי השם. השם אמר לי לעשות את זה. אז זה קדוש ברוך הוא כאן עוד הקדים תרופה, הרבה תרופה, תרופה גדולה הקדים למכה. יקום מישהו ויגיד שמשה עשה את זה מדעתו, יגידו לו, ואת כל התשמישים הביזויים האלה, גם משה עשה מדעתו, נראה לך שאפשר? זה רק על פי ציווי השם. ואתה תצווה את בני ישראל. האנשך הקדוש מביא, יש רמז גדול. איך האדם יקנה קניין לעולם הבא? ואתה תצווה את בני ישראל, הוא אומר, אתה משה איש האלוקים, תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן, שמן, כמו שהשמן כאן, אז התפקיד שלו להאיר, אז הוא אומר ככה, כי נר מצווה ותורה אור, המצוות והתורה הזה הם מאיר, ואם זה האדם יגיע לעולם הבא, השם אלוהי יגיע חושקי, שם זה יאיר את החושך, על ידי התורה והמצוות. אבל יקחו אליך שמן, הוא אומר, שמן זה המצוות, כנר מצווה ותורה אור, שהם נדמים לאור. זית, הוא אומר, תראה שהזית הוא נמצא בראש האילן.
כשרוצים להוריד את הזיתים, היום יש כבר טרקטור כזה עם זרועות, שמנענע את העצים, ואז כל הזיתים נופלים. אבל פעם, בלשון המשנה, מנקף בזיתים. הולכים עם מקל וחובדים בזיתים. ואז פורסים למטה יריעה, וככה כל הזיתים נופלים. אז הוא אומר, אתה רואה מה קורה לזית כשרוצים להוריד אותו? הזית נמצא למעלה. אבל כשרוצים אותו, כשצריכים אותו, אז חובדים בו ואז מורידים אותו. הוא אומר, ככה האדם. האדם בשביל לזכות בעולם הבא, לעולם אל תרגיש את עצמך למעלה. אם אתה תרגיש את עצמך למעלה, אז שמה כשיבקשו אותו למעלה, יחבטו בו ויורידו אותו. כי הקדוש ברוך הוא משפיל גאים עדי הארץ. תמיד האדם ישפיל את עצמו, יוריד את עצמו. השפיל עצמך לפני המקום, ואז והנה עשה אחר המקום. הקדוש ברוך הוא יגביע אותך. כמו שאמר החכם, שמעתי את זה לפני שנים רבות מרבי אלעזר, זכר צדיק לברכה. אז הוא אמר, אמר את זה בשם החכם, כבר אמר, אמר החכם, פתגם. כל אדם הוא אמר, השפלתו זו הגבהתו, והגבהתי זו השפלתי. אצל כל אדם, שאני מגביעים אותי, זה השפלה, זה לא הגבהה. והשפלה זו הגבהה. השפלת אותי, כמה שתשפיל אותי יותר, אני מבסוט. כי אני עכשיו גבוה. כי ככל שאני שפל, אז אני קרוב לקדוש ברוך הוא. ככל שאני גבוה, אני רחוק מהשם. אומר, חוץ מהקדוש ברוך הוא, הגאווה והגדולה זה רק לחי העולמי. גם גאווה וגם גדולה, אצל כל אדם גאווה זה שפלות, זה לא גדולה. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, השם מלאך גאות לבש. המלכות של הקדוש ברוך הוא כביכול, השם מלאך גאות לבש. המלוכה זה לא לקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר, זית, זית, ילמד מוסר מהזית, שכשהוא למעלה וצריכים אותו, חובטים בו בשביל להוריד אותו. ודבר שלישי הוא אומר, זך, זך, שיהיה בלי שמרים. כשאדם, כשרוצים את השמן, השמן הטוב, השמן המזוקק, זה בלי תערובת. כשבן אדם כבר עושה איזה דבר, לא יעשה את זה בשביל פניות, מה זה יגיד עליי, מה זה יגיד עליי, וזה יגיד לי, יגיד לי אחר כך חזק וברוך. זך שיהיה, זך, צלול, ואלה המצוות שאדם יעלה לרצון לפני הקדוש ברוך. יש, בסוף הפרשה, יש ציווי על פרשת, על מעשה, על מזבח הקטורת. זה מעניין. מזבח הקטורת פתאום נכנס, ואין כניסה. את כל הכלים, כתוב אותם כבר בפרשת תרומה. הארון, השולחן, המנורה, חוץ, המזבח, חוץ ממזבח הקטורת. מזבח הקטורת פתאום השארנו אותו לפרשת תצווה, בסוף, בסוף. וזה אשר תעשה על המזבח, והוא מוזכר גם בפרשת אמור. ועשית מזבח מקטר כתורת, עצי שיטים תעשה אותו. למה הוא נכנס פה? איך? אחרי כל הסדר של, של הציווי, אמרת, תעשה מזבח, אמרת איך ל... מה הסדר, איך למשוח את הארון ואת בניו, כמה קורבנות צריך להביא, ואחרי הכל, רגע, לא סיימתי, מזבח, כתורת, זה גם כן צריך להביא. אומר המשך חוכמה, רב מאיר שמחה היה גאון גדול בדווינסק, אני זוכר שהלכתי לפני כמה שנים, באשדוד, באזור ב', אז הלכתי עם חבר מהכולל, הוא היה חסיד, כאילו אשכנזי. אז אנחנו הולכים, פתאום ראה אותנו איזה יהודי מבוגר, רוסי. אז הוא התחיל לדבר, הוא אומר לי, אתה מדבר יידיש? נותי לו, נאי, לא, לא, נישת יידיש. אבל זה שלידי מדבר יידיש. אז שמעתי אותו מדבר. לא הבנתי מה הוא מדבר, אבל שמעתי אותו שומר על מאיר שמחה, מאיר שמחה, מאיר שמחה. אחר כך כשהוא סיים, אז הוא אמר לי, שהוא סיפר לו, שהוא זוכר, כך הוא אמר לו, הוא זוכר שרב מאיר שמחה בא אליהם כשהם היו ילדים בחיידר. הילדים בגיל 5-6, זאת אומרת, זה כמו שהרב עובדיה יבוא, היה בא לתלמוד תורה, גדול הדור בדורו הוא היה. אז הוא אומר, הוא מספר לו ככה בהתפעלות, אמר לו, אתם לומדים את הספרים שלו, אני ראיתי אותו, אני, טוב. אז הוא אומר, פשט נפלא. כתוב, כל דבר ודבר מהכלים של בית המקדש, הכלי, הכלי מעכב, לא שייך שתהיה כפרה אם הכלי לא נמצא. זאת אומרת, אם אין ארון, אז לא שייך שתשים את הלוחות, לוחות העדות, הלוחות שני לוחות הברית, אותם צריכים לשים בתוך הארון. אם יש ארון, יש לוחות. אם אין ארון, אל תגיד טוב, אני אשים את זה במקום שם, בין שני הקרובים אני אשים את זה, עד שיהיה ארון, אין עד ש. יש ארון, תשים, אין, לא שמים. יש מנורה, תדליק. תעשה הטבת נרות ותדליק. אין מנורה, אל תביא לי גביעה זכוכית ותשים שם. הכלי הוא מעכב את המעשה. אותו הדבר בלחם הפנים. אם יש שולחן, צדרת לחם הפנים. אין, ככה הגמרא אומרת.
חוץ ממזבח הקטורת, שאומרת הגמרא, גם אם לא היה מזבח, מקטירים את הקטורת במקומו. אז אתה יכול לקחת מחבת, או איזה כלי קטן, תעשה איפה שאמור להיות מזבח הקטורת, ושם תקטיר קטורת. אז ממילא, בפרשת תרומה מוזכר כל הכלים שהם מעכבים בעשיית המשכן, שבלעדיהם לא שייך בכלל להסתדר. זה הארון, המזבח שמקריבים עליו את הקורבנות, השולחן לחם הפנים, המנורה. אבל כאן זה מזבח הקטורת. מזבח הקטורת, גם אם אין, זה לא מעכב, אפשר לעשות שם את הקטורת. לכן דחנו את זה אחרון למעשה המשכן, ככה הוא מפרש. מעשה הקטורת, הגמרא אומרת שהקטורת היה מכפר על לשון הרע. קטורת מכפרת על לשון הרע, זה דבר שהוא בחשאי. ולשון הרע זה גם כן דבר שבחשאי, ויבוא זה ויכפר על זה. זה אני חושב כמו תשובת המשכן. הרבה ככה מדברים על הקורונה, מדברים על הזה. צריך לדעת, קטורת מכפר על לשון הרע. אמנם אין לנו עכשיו את בגדי הכהונה שיחפרו לנו, אבל לפחות זאת התורה, לא עולה, לא מנחה, לא חטאת. אדם שיקבל על עצמו חיזוק. אני חשבתי לעצמי, הגמרא אומרת שאדם שמבזה תלמיד חכם, אין רפואה למכתו. עכשיו, לצערנו, היה שנים רבות ויש המחלה האיומה והנוראה, השם ישמור, שמשתוללת. וגם כמה שזה נקרא שאין רפואה למכתו, השם ישמור. אבל כנראה שאנחנו עדיין צריכים עוד איזה חיזוק. אז הקדוש ברוך הוא רוצה, כמו שהגמרא אומרת, והאלוקים עשה שיראו מלפניו, הקדוש ברוך הוא עשה שאנשים יפחדו איך, עשה רעמים. כשאין רעמים, כשהרעמים לא מפחדים, אז הקדוש ברוך הוא שולח איזה משהו כזה קטן, וזה מרעיד את הלבבות, ובן אדם לא יודע מה יהיה שם. אבל אם האדם מקבל על עצמו חיזוק ומראה לקדוש ברוך הוא, בשנה של עולם, קיבלנו את המסר, קיבלנו מסירת המודעה, זהו, לא צריך. שלח את זה בחזרה לסין, שם יש עוד מספיק. על כל יהודי, גם אם תגיד שיקח עוד 10 סינים כפרה עליו, עוד יישאר עודף. ככה בעזרת השם, בקדוש ברוך הוא, ששון ושמחה ישיגו, ונסו יגון והנחה. אז אם אדם מקבל על עצמו חיזוק בדבר הזה, להיזהר בכבוד תלמידי החכמים, להיזהר בכבוד בתי כנסיות, לא לדבר שיחת חולין, לא לדבר באמצע חזרת השעץ, ולעורר אנשים אחרים. היום, כשיש כאלה דברים, אז הלב של האנשים חם, אז בן אדם מוכן לקבל. כן, באמת, אתה צודק. אם דברי החכמים, אם בנחת, נשמעים. לא אם הוא בא בצעקות, די, תפסיקה, אתה רוצה להיות חולה, אתה רוצה... זה לא יעזור. אבל אם תגיד, בוא נקבל ביחד, אומרים על רבי זושה מהניפולי, רבי זושה, שהוא היה הולך לפעמים, היה עושה גלות. אז הוא היה מגיע למקום האכסניה שלו, היה רואה, והיה יודע שבעל הבית הזה לא טוב, ויש לו עבירה פלונית ועבירה פלונית. בסוף היום רבי זושה, לפני קריאת שמע, היה עושה חשבון נפש, היה פותח את הפנקס, והוא אומר, זושה, זושה, מה יהיה עליך? זושה, אתה ככה וככה, זושה, אתה ככה וככה. והוא אומר לעצמו, את כל העבירות שבא על הבית עשה, והוא אומר לעצמו, זושה, אוי ואבוי לך, אתה מדבר בבית הכנסת, אוי ואבוי, זושה, אתה מדבר עם התפילין שלך ככה וככה, אתה מבזה. ובא על הבית, היה שומע בצד, אומר, וואי, זה איך בוכה על העבירות שלו. איך הוא יודע? זה בדיוק כל העבירות שלי. הוא עושה ככה, הוא עושה תשובה. גם אם הוא לא עושה תשובה כבר רבי זושה, אבל זה היה מזיז לו משהו. ככה אם אדם מקבל על עצמו, אומר לעצמו, מי גודל זכר עיניו שמתוך שהוא מעורר את עצמו, זה מעורר אחרים. אני מסיים. היה יהודי בארצות הברית שסיפר, הוא יהודי שומר תורה ומצוות חזק, והוא סיפר שבבחרותו, אז הוא למד תורה אצל אחד מהמרביצי תורה בארצות הברית, אז היה רב שרוגה מנדלוביץ'. היה ראש ישיבה באותה תקופה שרבה רב קוטלר היה, ואז באותה תקופה לא היו הרבה, הם ממש הקמו את מה שלא היה, הקימו יש מאין. והוא סיפר שהוא היה שובב גדול. אבל מעבר לזה שובב גדול, הוא היה ממש עושה דברים אשר לא יעשו. הוא היה בישיבה, והוא סיפר, הוא לא כתב מה, אבל הוא אמר שפעם אחת, הוא עשה איזה משהו, והוא אומר, ואני ידעתי שאם ראש הישיבה ידע מזה, הוא לא יעבור לי על זה בשתיקה. ואני אמצא את עצמי ונשק את המזוזה מבחוץ. זהו, הוא לא ישתוק על זה. מבין הדברים משמע, זה היה משהו שקשור שם לחילול שבת בפרסיה, אבל הוא לא כתב מפורש מה. טוב, הוא אומר, ואשר יגורתי בא לי. ובאמת,
עשיתי מעשה אשר לא יעשה, והתגלגל הדבר הראש השיבה ידע מזה, ואנוכי נקראתי לבוא אל המלך. אני ידעתי כבר, והלב שלי מפרפר, אני רק צריך לשמוע באיזה נוסח הוא יעדן את זה, איך הוא יגיד את זה, שלום ולא להתראות. זאת אומרת, אני בא, אני ככה הלב דופק, ונכנסתי, ואני רואה את הראש השיבה בוכה. אני אומר, לא ידעתי למה הוא בוכה. אני צריך לבכות. ואני עוד מעט הולך וזה. אז אני ככה יושב לידו, ואני מחכה שהראש השיבה יירגע קצת מההתייפחות שלו. הוא בוכה. אז אני אומר לו, שיבה, באתי. אני מוכן. כאילו, אני כבר הכנתי על עצמי, אני מוכן. כל מה שהרב יגיד, אני מוכן. אני כבר יודע מה הרב אומר. אבל אני לא בוכה, אני לא בוכה עליך, אני בוכה עליי. אני יושב כאן כמה שנים ומחנך אותך שצריך לשמור שבת, אני שצריך מחנך אותך שצריך לעשות א' ב' ג' ד'. אם הגעת לזה, סימן שאני עצמי לא חזק בזה, סימן שאני עצמי לא, אני לא יודע איך להעביר לך את המסר הזה, ובשביל זה הגעת לזה. והתחיל לבכות. אומר, זו הייתה הפעם האחרונה שאני עשיתי את אותם שטויות ותפסתי את עצמי, ואז הוא קיבל על עצמו על תורה. אז אמר, אתה רואה מה זה? במקום לתת את האשמה באחרים, למה עשית? תלך עכשיו, לא רוצה לראות אותך. הוא בוכה על עצמו ואומר, אני אשם, אני לא ידעתי איך להעביר לך את המסר. כשאדם עושה ככה, אז ודאי שהמסר הזה הוא מעורר אחרים. וזה דבר, זה אמיתי, דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. קדוש ברוך הוא יעזור. שלא יישמע שנות ושבר בגבולנו, ובעזרת השם נשמע רק בשורות טובות, ישועות ונחמות. הימים האלו יהיו ימים חזקים שיהיו לנו לששון ולשמחה לכל בית ישראל, אמן ואמן. בעזרת השם יום שני, כמו שדיברנו, יום שני בשעה 5:10 אנחנו עושים כאן תפילת מנחה, מיד אחרי זה קריאת מגילה, תפילת מנחה עם ספר תורה, ותפילת ערבית, קריאת מגילה, וביום... ביום שלישי בבוקר, בנץ, בעזרת השם, 5:20, כאן תחילת התפילה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצער הקדוש ברוך הוא זה.